שלום רב, בשעה טובה, בסייעתא דשמיא, אנחנו פותחים שיעור חדש, שיעור נוסף, במסגרת סדרת השיעורים חיים עם הרבי, השבוע, שבוע פרשת חיי סורו, תשפ"א, כאן בכפר חב"ד, השבוע שבו נפתח כינוס השלוחים העולמי, וגם השבוע אנחנו מצטרפים לפרויקט הלקוטסיכס העולמי, שבו אנחנו לומדים ביחד עם כלל חסידי חב"ד ברחבי תבל, שיחה מלקוטסיכס חלק י', שיחה בעברית, שיחה קצרה יחסית, כאשר החלק המרכזי של השיחה זה ביאור נפלא, ביאור מיוחד לפירוש רש"י על פרשת השבוע, על המילים בכסף מלא, כאשר אברהם אבינו קונה את מערת המכפלה, מעת עפרון החיתי ומעת בני חת. והחלק השני של השיחה, הרבי לומד מהפירוש רש"י הזה, היבט הלכתי שנלמד מתוך פשט דברי רש"י, ובחלק האחרון, באות האחרונה של השיחה, הרבי לומד ביאור נפלא מתוך המשמעות של קניית מערת המכפלה בכסף מלא, הוראה בעבודת השם, בעבודת היהודי לקונות, בעבודה הכללית של עשיית העולם הזה דירה לבורא, שאמורה להיות מתוך יגיעה ועבודה, אין מתנות חינם, אלא מתוך ההגדרה, מתוך נקודת המוצא של בכסף מלא, ביגיעה או במאמץ, קונים את העולם ועושים את העולם דירה לבורא, שיחה מיוחדת נראה בפנים. על הפסוק בפרשת השבוע בשיעור של יום ראשון, ויתן לי את מערת המכפלה בכסף מלא יתננה לי. כאשר אברהם הציג בפני בני חת את התוכנית, את הרצון שלו לקנות את מערת המכפלה בכסף מלא, מפרש רש"י בכסף מלא אשלם כל שוויה, וכן דוד אמר לארוונה בכסף מלא. פירוש רש"י קצר, פירוש רש"י תמים כביכול, בכסף מלא אשלם כל שוויה, וכן דוד אמר לארוונה, דוד המלך אמר לארוונה מלך יבוס, כאשר דוד בא לקנות את הגורל של אורנן, של ארוונה היבוסי, בסיפור כאשר היה מגפה בעם ישראל, והנביא גד נשלח, אמר לדוד המלך שילך ויקנה מאורנן, מארוונה היבוסי, מלך יבוס, את הגורן שלו, ושם להקים מזבח, ואכן דוד קנה בכסף מלא את הגורן והקים שם מזבח, והמגפה שהייתה לעם ישראל נעצרה. אז גם שם אנחנו רואים את המילים בכסף מלא שדוד אומר לארוונה היבוסי, אבל אנחנו קראנו כאן את רש"י כפשוטו, והרבי יורד לעומק הדברים, מה מסתתר, מה טמון בתוך דברי רש"י הללו. וצריך להבין, מה מדגיש רש"י בפירושו בכסף מלא כל שוויה, דלכאורה, הרי זהו מובנו הפשוט בכתוב. רש"י אומר בכסף מלא אשלם כל שוויה. מה רש"י מחדש כאן? מה רש"י בא לבאר? הרי לכאורה זה המשמעות הפשוטה והמובנת, בכסף מלא. כלומר, אני אשלם את כל השווי של השדה שעליה אני רוצה לבנות, שעליה אני רוצה שם את השדה שבא מערת המכפלה. מה פשר הדבר? מה רש"י צריך להוסיף? בכסף מלא אשלם כל שוויה. זה המשמעות הישירה של בכסף מלא, אני אשלם את כל מה שנדרש על השדה ועל מערת המכפלה. שאלה נוספת, מהי הראיה מכסף מלא שבדברי הימים, מאחר שהיא אותה לשון ממש הנאמרת בכתוב שלפנינו? כאן נאמר בכסף מלא, בדברי דוד המלך לארוונה, גם הופיע אותו ביטוי בדיוק בכסף מלא. אם כן, מה תורם הביטוי שם לביטוי כאן, כאשר בשניהם אותו משמעות, אותו מילים בדיוק, כך שאין עדיפות לפירוש שם לפירוש שלפנינו, לפירוש שלפנינו, לפירוש שמופיע בדברי הימים? אם כן, מה תורם לנו כאן ההוכחה בכסף מלא, כאשר זה לכאורה לא מוסיף לנו ההבנה שכן זה אותם המילים ממש. בית. ממשיך הרב, והנה לכאורה, היה אפשר לבאר את כוונת רש"י, מה רש"י מביא מהציטוט בכסף מלא מהארוונה, מדברי הימים, להביא ראיה וחבר, להביא דוגמה ומקבילה, שאכן הביטוי הזה הוא ביטוי מקובל וביטוי שניתן להשתמש בו. למה הביטוי הזה לכאורה הביטוי תמוה? דקשה לי, לכאורה היה קשה לרש"י, הלשון מלא בשייכות לכסף. כי לכאורה אולי היה קשה לרש"י הצירוף המילים כסף מלא, שלכאורה בעברית, זה לא ביטוי שמסתדר. למה? דלכאורה אין הלשון מלא מתאים, אלא בדבר שיצויר בו היפוכו ריק. הביטוי מתאים, הביטוי מלא מתאים לומר אותו כאשר המקבילה שלו היא צורת הביטוי ההפוכה, זה ריק ומלא. כמו בכלי ותמלא כדה, והבור ריק ותמלא כדה,
קד יכול להיות ריק, קד יכול להיות מלא, לכן מתאים הביטוי ותמלא קדה. הבור ריק אין בו מים, וגם כן שני פסוקים, שני ציטוטים מחומש בראשית, הבור יכול להיות מלא, הבור יכול להיות ריק, בור מים, לכן מתאים, אין ביחס לבור, אין ביחס לקד, הביטוי ריק ומלא, כי אכן הם יכולים להיות במצב של ריקנים, או במצב של מלאים. אבל בכסף מתאים לכאורה לא צורת הביטוי מלא, כי הרי אין חסר בכסף, אלא לגבי כסף מתאים יותר כסף חסר, כסף שלם, כי בכל שהמטבע, המטבע, הכסף, הוא לא, הכסף שלו לא מלא, אלא המשקל שלו חסר, או שיכול להיות שהכסף יהיה מלא, שהמטבע אכן היא בכסף מלא, בכסף טהור, כלומר, חסר ושלם מתאים לגבי כסף. או רב ומעט, הרבה כסף, מעט כסף, אבל מלא וריק, לכאורה זה ביטוי שלא מתאים ביחס לכסף, כי אין כזה דבר בכסף ריק. אם אין כסף ריק, אז גם כן אין כסף מלא. מה זה כסף מלא שנאמר כאן? ולזה אומר רש"י שמצא לו חבר, וכן דוד אמר לארוונה בכסף מלא. כלומר, רש"י בא לומר כאן בציטוט, במקבילה שהוא מביא מדברי הימים, שאכן הביטוי הזה אפשרי למרות שאין לו את המקבילה, את ההיפוך בריק, והיינו להוכיח שדרך המקרא לומר גם בכסף לשון מלא, תמורת לשון שלם המתאימה יותר וכיוצא בזה. כלומר, לכאורה היה מתאים יותר הביטוי כסף שלם, כלומר שהמטבע הכסף היא לא חסרה, המטבע הכסף היא מטבע הכסף שיש בו את המשקל המלא של הכסף, אבל המקבילה היא למה רש"י מביא את זה, כי למרות שלכאורה תמוע הציטוט, הביטוי כסף מלא, עם זאת אנחנו רואים שכך דרך כתוב לומר, גם בדברי הימים זה מופיע כך, ואולי זוהי המשמעות של רש"י כאן, שהוא מביא את ההוכחה מדברי הימים. אבל הרבי לא מקבל זאת. אבל לפי זה אינו מובן. אם אכן המשמעות של רש"י כאן, שהוא מביא את המקבילה מדברי הימים, כדי להוכיח שהביטוי הזה הוא ביטוי אפשרו ומקובל, אז א', היה לו לרש"י לומר, לא וכן דוד אמר לארוונה, אלא וכן בדוד, בדברי דוד לארוונה, כמו שמופיע הציטוט, וכן ביונה, כלומר שלגבי יונה נאמר כך, ובכמה מקומות, כלומר ההבדל בין אם אתה כותב וכן בדוד לבין וכן דוד אמר, כי אם אתה מביא הוכחה מלשון הכתוב, אתה צריך לומר וכן בדוד מצוין שדוד אמר כך וכך. אבל כשאתה אומר וכן דוד אומר, זאת אומרת שאנחנו מתייחסים פה לעצם האמירה, יש פה, זה לא רק שאנחנו מביאים מקבילה או ציטוט שהביטוי אפשרי, אלא יש כאן משמעות עמוקה יותר. ב', אם אנחנו אומרים לפי ההבנה הזו, שכל כוונתו של רש"י, לפי הביאור הזה, להודיע שיש חבר, מקבילה ודוגמה ללשון כסף מלא, כלומר, אם כל עניינו של רש"י לבאר את הביטוי הזה שהוא ביטוי מקובל, ואין כוונת רש"י להודיע פירוש כסף מלא, כי מובן הוא, כלומר, אם אכן כפי שהבנו עד כאן בהבנה שלנו כעת, שהמשמעות של כסף מלא הפירוש, אנחנו מבינים, כל התמיעה היא רק על הניסוח ועל הביטוי שהוא ביטוי תמוע, אם כן היה לו לרש"י רק להביא את הראייה, וכן דוד אמר לארוונה בכסף מלא, כי הביטוי תמוע, אז אנחנו מביאים מקבילה, וככה הביטוי נראה לנו מובן, אבל היה לו להשמיט את הפירוש השלם כל שוויה, שהרי, כפי שהבנו, רש"י לא בא להסביר את פשר הביטוי, אלא רק להביא מקבילה, שאכן זה ביטוי מקובל שניתן להשתמש בו. אבל כאשר רש"י אומר, השלם כל שוויה, משתמע מכך שרש"י לא רק בא להסביר את התמיהה של הביטוי, אלא אכן לומר מה בעצם המשמעות כאן של בכסף מלא, מה פשר המשמעות של הרעיון של בכסף מלא, אם כן צריך להבין את המשמעות של פירוש רש"י כאן. עוד יש להקשות בפירוש רש"י שלפנינו עוד שתי שאלות. מכיוון שרש"י מעתיק ומפרש את התיבות בכסף מלא, הוא היה צריך לומר בכסף מלא כל שוויה. אם אכן רש"י בא להסביר את המשמעות של בכסף מלא, אז מספיק לומר כסף מלא כל השווי. מהי ההוספה השלם כל שוויה? כי הרי זה לא נוגע אני אשלם, נוגע רק מה המשמעות הישירה של כסף מלא. אם לכאורה המשמעות של כסף מלא כל השווי, אז לא בהכרח רש"י לא צריך להוסיף את המשמעות של השלם כל שוויה, כי זה לא נוגע אם אני משלם, נוגע רק מה המשמעות של בכסף מלא. עוד? מהי, שאלה רביעית והאחרונה, מהי העריכות בראייה שרש"י מביא, וכן דוד אמר להרוונה, לא נוגע את שדוד אמר למי, נוגע רק מה נאמר, ולא כל כך נוגע הסיפור בכללותו.
היה רש"י צריך לומר כמו בכמה מקומות אחרים, וכן בדוד, שבדוד מופיע הביטוי כסף מלא, למה צריך לומר שדוד אמר להרבנה? מספיק בסך הכל אמר, הביטוי תמוע, צירוף המילים כסף מלא תמוע, הנה דוד גם כן אומר, בדוד מופיע הביטוי כסף מלא, למה ההדגשה שהביטוי כסף מלא וכסף מלא נאמר בדו שיח בין דוד ובין הרבנה? אם כן, שאלו פה כמה שאלות על דברי רש"י, אנחנו רואים שרש"י תמוע, צריך איפה ללמוד פה הבנה מחודשת בדברי רש"י. מסביר הרבי באות ד' הביאור בכל זה. הרבי לומד פה גישה חדשה, הבנה חדשה בדברי רש"י. בהשקפה ראשונה, בכסף מלא משמעו, שמלא קאי על הכסף, היינו שאברהם מודיע בזה, שמטבעות הכסף יהיו מלאים מבלי חיסרון במשקלם, לכאורה יש פה הבנה חדשה, מה זה בכסף מלא? היה אפשר להבין שאברהם אומר, אני אבוא לשלם את ה-400 שקל כסף, אני אבוא לשלם את תמורת השדה והמערה אשר בה, אני אשלם בכסף מלא, כלומר שהמטבעות שאיתם אני אשלם, מטבעות הכסף, הם לא יהיו מטבעות מזויפים, או שהם לא יהיו מטבעות שהכסף שהם יהיו כסף, בכסף חלקי, הוא מעורב במתכות אחרות, אלא המטבע יהיה 100% כסף, בכסף מלא המטבע תהיה שלמה בערכה, או בסוגריים דוגמה, זה משמעות אחרת לכסף מלא, כמו שהירושלמי מפרש, בכסף מלא קנטרין, כלומר במטבעות גדולות, שאפרון לקח מאברהם שקלים גדולים, כי כל סכום אתה יכול לשלם או בשטרות במטבעות קטנים, או במטבעות גדולים בעלי שווי וערך רב יותר, בכסף מלא משמעו, בשטרות גדולים, במטבעות גדולים, כלומר הרב אומר שאפשר להבין את המשמעות של בכסף מלא, שהמלא מתייחס לצורת התשלום, הכסף יהיה או שהמטבע תהיה עם המתכת הכסף תהיה מלאה ולא חלקית, או שכסף מלא במטבעות גדולים, לכאורה היה אפשר להבין שהמשמעות בכסף מלא, המלא מתייחס למטבעות, לאופי התשלום. ופירוש זה בא רש"י לשלול בדבריו, לא, בכסף מלא זה לא מתייחס לצורת התשלום, אלא אשלם כל שוויה שתיבת מלא, זה לא תיאור בשייכות לכסף עצמו, לכמות שלו, או למשקל שלו. כלומר, לכמות מטבעות גדולים, משקל שהמתכת תהיה מתכת מלאה, אלא המלא מתייחס בנוגע לשדה ומחירה המלא. בכסף מלא, במשמעות תשלום מלא עבור השדה. אברהם אמר, בכסף מלא היינו, אשלם כל שוויה של השדה, שהכסף הוא בסכום כזה, כסף שימלא את השווי של השדה, שימלא את מחירה, ישלם את כל שוויה של השדה. כלומר, הבנה חדשה. לא כפי שאפשר היה להבין, שהמלא מתייחס לכסף, לצורת התשלום, לאופי התשלום, אלא בכסף מלא משמעו, תשלום שימלא את השווי של השדה והמערה שלה. הוא מכריחו לפרש, כן, מניין לו לרש"י שאכן בכסף מלא, המלא לא מתייחס לכסף, אלא מלא מלא שוויה של השדה, מניין לרש"י שאכן זוהי המשמעות. אומר הרי בכך, מהמשך הכתובים מובן, מכל הפרשה לכללותה מובן, שבקשתו זו של אברהם לבני חטא, וייתן לי את מערת המכפלה, בכסף מלא יתנן לי, מה אברהם בא לומר בזה? אברהם בא לשלול את מה שאמרו לו בני חטא לפני כן, הפסוק הקודם, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו לא יכלה ממך מקבור מתיך, היינו שבני חטא הציעו לאברהם, שיקח מהם את מערת המכפלה, מבלי שישלם מחירה, כי אם חינם, בני חטא ביקשו לכבד את אברהם, והם הציעו לו, אתה רוצה את השדה את המערה, קח אותה בחינם, אנחנו מכבדים אותך, נותנים לך את זה ללא תשלום. על זה באה תשובתו של אברהם שאינו מסכים לזה, אלא בכסף מלא אני אשלם את כל השווי. אם כן, מההקשר של הדברים, מהדין ודברים, בני חטא מציעים בחינם, אברהם השיב בכסף מלא, מכך ההוכחה של רש"י שבכסף מלא, לא המשמעות היא למלא ביחס לצורת המטבע שהכסף יהיה מלא, אלא בכסף מלא, תשלום מלא עבור השדה אני אשלם, ואני לא אקח אותה בחינם. והרבי מחדד, אם תמצא לומר, אם תבין אחרת, שפירוש כסף מלא משמעו שקלים גדולים, כלומר ביחס לצורת התשלום, הרי מענתו של אברהם בצורתם של השקלים, אינה מעין טענתם של בני חטא באופן של נתנת השדה.
אם אכן בכסף מנה מתייחס לצורת התשלום, אז בני חת אומרים משהו אחד, אברהם עונה להם במשהו אחר, בנוגע למשהו אחר, והדין ודברים פה לא מסתדר, אברהם לא עונה להם על מה שהם מציעים. כי רק לאחרי זה שאברהם היה עונה בנוגע לאופן הנתינה שתהיה לא במתנה, היה מתאים דיבורו בעניין הכסף עצמו. אם אכן המשמעות של בכסף מלא היה מתייחס לצורת התשלום, אז קודם כל אברהם היה צריך לומר, אני לא אקח בחינם, אלא אני אשלם. ואחר כך הוא היה צריך לומר שצורת התשלום תהיה במטבעות גדולים, או במטבעות בעלות ערך טוב, בכסף מלא. אבל מכך שהדברי האברהם בכסף מלא נאמרים מיד לאחרי דברי בני חת, שאומרים אנחנו ניתן את זה בחינם, זה ההוכחה של רש"י שבכסף מלא משמעו, אשלם את כל השווי מלוא מחיר השדה. וזהו טעמו של רש"י שלא הסתפק בתיבת כל שוויה, אלא הוסיף תיבת אשלם, שזה היה אחת השאלות, השאלה השלישית, למה רש"י מוסיף את המילה אשלם? כי בכך רש"י בא להדגיש מה אכן פירוש המילים בכסף מלא, איפך מתנת חינם, כי בזה מבואר ההכריח לפירושו. כלומר, אתם רוצים מתנת חינם, אז אני מודיע לכם שאני אשלם, אברהם מודיע, אני אשלם בכסף מלא. אם כן, עד כאן לכאורה הבנו את המהלך של דברי רש"י, בני חת מציעים לתת את השדה והמערה בחינם, אברהם אומר בכסף מלא, ומשמעו אני אשלם מחיר מלא על השדה. אבל באות הבאה, באות אי, אומר הרבי שזה עדיין לא מחייב, וניתן עדיין לומר בכל זאת שבכסף מלא כן מתייחס לא רק לתשלום מלא עבור השדה, אלא בכסף מלא כן מתייחס לצורת התשלום שהכסף יהיה מלא. למה? אומר הרבי, אבל מכל מקום עדיין אפשר לדחוק ולפרש שמלא, המילה מלא כן מתייחסת על הכסף. ואף שלכאורה אנחנו אומרים שלכאורה חסר פה בדין ודברים שבין אברהם ובין בני חת, אף שלפי זה אין דיבורו של אברהם מכוון לדבריהם של בני חת, שהרי אין בדבריו שלילה מפורשת למתנת חינם. הם הציעו מתנת חינם, ובדברי אברהם, אם רק בכסף מלא מתייחס למטבע, אין בזה שלילה להצעה שלהם בכסף שהם הציעו בני חת בחינם. אומר הרבי, מכל מקום, מקום לדחוק, כלומר אפשר לדחוק ולומר, שבזה שאמר בכסף מלא שאני אתן מטבעות שלמות, או שקלים גדולים, כלומר שני צורות ההבנה של כסף מלא, או שהמטבע תהיה מטבע מלאה, או שהמטבעות יהיו בעלות ערך, נכלל בדרך ממילא סירובו לקחת את השדה בחינם, כי אם שישלם עבורו. אומר הרבי, אולי נאמר שבמשמעות של בכסף מלא נכללים שני המובנים, גם המובן שאני אשלם את כל שווי השדה, ואת שווי השדה אני אשלם בכסף מלא, אבל אכן אפשר לומר שהמלא מתייחס לא רק לצורת, לא רק למלא עבור השדה, אלא מלא מתייחס לכסף גם כן, צורת התשלום, ואכן אולי כסף מלא כולל את שני המובנים, גם תשלום מלא וגם צורת התשלום, שצורת התשלום תהיה במטבעות המלאים. אולי לכאורה היה אפשר לומר כך. ממשיך הרבי ואומר שבדברי רש"י, הדוגמה שמביא מהרבנה, זה שולל את ההבנה שהכסף מלא מתייחס לצורת התשלום, אלא בהכרח זה רק, הכסף מלא רק מבטא את המשמעות, תשלום מלא עבור השדה. לכן, בכדי לשלול לגמרי את הכוסל כדעתך, את המחשבה הזו, האמורה שבכסף מלא, אולי נאמר שזה מתייחס למטבע עצמו, מוסיף רש"י ואומר, וכן דוד אמר לערבנה בכסף מלא. מה עומק ההבנה פה בדברי רש"י, בהוכחה מדוד המלך? אין כוונתו של רש"י להביא עוד מקום שנאמר בו הלשון בכסף מלא. רש"י לא בא להביא הוכחה שכמו שנאמר כמה מילים בכסף מלא, אפשר להשתמש בביטוי הזה, כי הביטוי הזה מופיע במקום אחר, אלא זה בא להסביר את התוכן, מדוע אכן אברהם ישלם את מלוא שווי השדה לבני חת, אלא לחזק את פירושו האמור בתיבות בכסף מלא, לשלול ממתנת חינם ממה שנאמר בדברי הימים. כלומר, ההוכחה בדברי הימים זה לא, אנחנו לא רק בא להביא דוגמה למילים, אלא לפרש שאכן מדברי הימים מוכח שכסף מלא משמעו, תשלום מלא, ולא הכוונה כסף מלא, מלא באו בנוגע לצורת התשלום. אתה מדוע רצה דוד לשלם בעד הגורן לערבנה בכסף מלא? אנחנו מביאים דוגמה שאכן אצל דוד בכסף מלא מוכח שמה, שאכן המשמעות בכסף מלא, שהמלא לא מתייחס לכסף,
אלא לתשלום מלא שדוד המלך שילם עבור הגורן, שם הדברים מוכחים מפשטות דברי הכתובים. מפורש שם בכתובים, באותו פסוק עצמו בדברי הימים מובא, המשך הדברים, שאומר דוד לארוונה, בדברי הימים זה מופיע כאורנן, כי לא אשא אשר לך להשם, ואעלות עולה חינם. אומר דוד המלך, אני לא לוקח ממך שום מתנה, אני לא מעלה עולות בחינם, אני בכסף מלא משלם, ואני לא לוקח, ממה שאתה נותן לי, אני לא מעלה עולות, קורבנות להשם על המזבח שאני אקים בו, אני לא עושה את זה בחינם. הרי מוכח מילתא, מוכח בדברי דוד לארוונה, שהמשמעות של מה שדוד אומר בכסף מלא, כוונתו שישלם כל שוויה. אם כן, כמו שלגבי דוד וארוונה אנחנו רואים, בכסף מלא משמעו, תשלום מלא עבור הגורם, ולא המשמעות מלא ביחס לכסף, זה ההוכחה גם אצלנו. שגם כאן המשמעות של אברהם אומר לבני חטא בכסף מלא, המשמעות היא רק במשמעות של תשלום מלא עבור השדה, אבל המלא לא מתייחס למטבע בכסף. ולכן העריך רש"י בלשונו, וזה מוריד לנו את השאלה הרביעית, וכן דוד אמר לארוונה, והרבי שאל, למה רש"י לא אומר, וכן דוד אמר בכסף מלא? אלא מכך שרש"י מעריך ומוסיף, וכן דוד אמר לארוונה, כלומר אנחנו צריכים להתבונן בתוכן הדו שיח שהיה בין דוד וארוונה. להורות על העניין המדובר שם, לא רק תתייחס למילים, תתייחס לסיפור. היינו הטעם שבדבריו של דוד לארוונה, וכפי שראינו, דוד בא לשלול פה, לקחת את הגורן בחינם, כי מזה הוכחתו כאמור, אם כן, אנחנו כבר מבינים את המשמעות של רש"י ואת כל המהלך, ואכן, המשמעות השלם כל שוויה, לא שהמלא לא מתייחס לכסף, אלא המלא מתייחס לתשלום מלא עבור השדה, כמו שדוד אמר לארוונה, אני קונה ממך, ואני לא לוקח בחינם, גם כאן אברהם אומר לבניכם, אני קונה ואשלם תשלום מלא. באות ו' המשך השיחה מביא הרבי רעיון נוסף בהקשר שבין הסיפור המאורע של תשלום דוד לארוונה עבור הגורן ששם בעתיד יבנה בית המקדש לבין המקרה שלנו כאן שאברהם משלם תשלום מלא לבני חטא על המקום שבו יקברו אברהם ושרה וכל האבות. עוד יש לומר במה שנקט רש"י וכן דוד אמר לארוונה דיוק נוסף בהדגשה הזו שיש כאן דו שיח בין המלך דוד לבין ארוונה, המלך היבוסי, שעל פי זה יומתק מה שדווקא בתיבות אלו מרמז שכוונתו היא על העניין המדובר שם, ולא רמזו באופן אחר, כי במילים וכן דוד אמר לארוונה, אנחנו מבינים שרש"י מרמז לנו, תתבונן על הסיפור, תתבונן על התמונה הכללית כאן. דהנה מקום לשאול, יש פה לכאורה שאלה אחרת, שאלה צדדית שעוד לא נגענו בה, יש בו שאלה כללית על המנגתו של אברהם, מדוע אברהם אכן מתעקש לשלם תשלום מלא על המערה, על השדה והמערה לאפרון החיטי ולבנכת, בא בשעה שאברהם אבינו יכל לקחת את השדה בחינם? מה הטעם עד אברהם? מה הטעם והסיבה שהוא רצה לקנות את השדה? והמערה דווקא בכסף מלא. הרי אברהם היה יכול ליטול אותם את השדה ואת המערה בלא תשלומים בחינם, וזה היה מוצדק מאוד מהדין שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לזרעך אתן את הארץ הזאת. הארץ הובטחה לאברהם, אבינו, השטח הזה הובטח לאברהם ולצאצאיו, השדה והמערה שייכים לאברהם מן הדין. למה אברהם מתעקש לשלם על מה שהוא זכאי לכך? ועל זה משיב, כביכול רק מביא בברכות, תשובה לשאלה האפשרית, למה אברהם מתעקש לשלם, נבין את זה על ידי הסיפור של דוד וארוונה. ועל זה משיב רש"י באומרו שכן מצינו את הרעיונות התהליך הזה, שמתעקשים ועושים, אנחנו קונים ולא, קונים ומשלמים ולא לוקחים בחינם, את המקרה הזה מצאנו גם כן אצל דוד, שאמר לארוונה בכסף מלא, ומהתם, מהסיפור של דוד וארוונה, התבאר לאחה, כלומר, רש"י כבר דן פה על רמה גבוהה יותר, על משמעות עמוקה יותר, לא רק, אנחנו לא רק דנים על הפירוש הפשטני של המילים בכסף מלא ומשמעו, אלא פה כבר ברש"י תמון הסבר רעיוני כללי יותר, למה באמת התהליך הזה היה שאברהם שילם ולא לקח בחינם? התשובה נקבל מדוד. מה הסיפור עם דוד? דוד המלך כבש את ירושלים מארוונה המלך, ארוונה מלך יבוס, ובמילא זכה בכולה מדין כיבוש. הארץ, ירושלים הייתה שייכת לו, דוד המלך כבש אותה, העיר שייכת לו, ומכל מקום כאשר דוד בא לבנות מזבח בשטח הזה, בגורן שהיה תל,
של אורנן לא הסתפק בזכייתו בכיבוש, ואף לא בזה שהרבנה התננה לו, אלא שתהיה שלו על ידי קנייתו בכסף מלא. דוד המלך יכל שהשדה תעבור, הגורן תעבור אליו, או מצד שהוא כבש את ירושלים, אז כל ירושלים שייכת לו. או יכול להיות בנוסף לזה, חוץ לזה ששייכת לו בעצם, הרבנה, אורנן, נותן לו את השדה, אז השדה יכולה להיות שייכת לו. למרות כל האפשרויות האלה, דוד בוחר שהשדה תעבור לרשותו, רק על ידי תשלום מלא. יש שם כמה גרסאות בתנ"ך, אם זה היה ב-60, ב-50 שקלים או ב-600 שקלים. בכל אופן, הטעם הזה אמר דוד, כי לא אשא אשר לך להשם, אני לא אקח ממך שום דבר בשביל הקדוש ברוך הוא, ואעלות עולה חינם, ממך אני לא לוקח שום דבר בחינם, ואני לא אבנה מזבח ויעלה עולות על מה שקיבלתי בחינם. כלומר, אם היה דוד לוקח את הגורן, רק משום שהוא שלא מדין כיבוש, אזי אין זה שולל לגמרי את השייכות של הרבנה להגורן. אם דוד היה לוקח את הגורן הזה, ודוד היה אומר, זה שייך לי, אני כבשתי את זה, ודוד היה עושה בגורן כחפצו ובונה מזבח, זה עדיין לא שולל לחלוטין, בדקות, את השייכות של הרבנה לגורן, כי אכן דוד לקח את זה בכיבושו, אבל הרבנה יכול להיות איזו טענה ושייכות, ואולי טענה עתידית, על השייכות של השדה והגורן אליו. במילא, השדה לא נפקעה פה לגמרי מבעלות, או על כל פנים משייכות של הרבנה לגורן. עוד יותר, גם כשיתנו לו הרבנה במתנה, שנותן לו גם את השייכות הזו המועטת, גם אם דוד המלך היה מקבל, הרבנה מוכן לתת לדוד את הגורן בחינם. ובכך לכאורה, הרבנה מבטל גם את השייכות שהייתה יכולה להיות לו, איזה טענה כלשהי, איזה זיקה כלשהי, זיקה של טענה על כל פנים. אם הרבנה נותן בחינם, הוא מבטל בזה את הזיקה של הטענה, גם לזה דוד המלך לא היה מוכן, כי בכל זאת נשאר הגורן עדיין בבחינת אשר לך, שיש לו עוד להרבנה איזו אחיזה וזכות בגורן, גם כשהרבנה נותן את זה במתנה, וזה כבר שייך לגמרי לדוד, אבל הרבנה יכול לומר, אני נתתי לך, יש לי פה איזה שייכות, כי אני נתתי לך, מבחירתי זה הגיע אליך, אז עדיין לא היה מפקיע לגמרי את הזיקה של הרבנה לגורן, ואם כן, בכך עדיין, וזה משמעות של דוד, שדוד אומר לו, כי לא אשא אשר לך, אני לא רוצה שום שייכות בינך ובין הגורן. לכן שילם דוד עבורו בכסף מלא את כל השווי, בכדי לסלק את כל זכותו של הרבנה מכל וכל, שלא תהיה לו שום אחיזה, שום שייכות למזבח, לקורבנות וכו'. אני קונה ממך, אני משלם את מלוא מחירה, אין לך שום שייכות לזה, לא טענה, לא בעלות, לא זיקה, שילמתי על זה בכסף מלא, לא נתת לי במתנה. אם כן, דברי הקדושה מעתה ואילך יעשו רק בגלל ההיבטים של קדושה שייכים לזה, ולגוי, למלך יבוס, אין שום שייכות למזבח ולעולות שיעלו עליה, לכן דוד שילם בכסף מלא. על דרך זה, מהסיפור של דוד והרבנה, אנחנו מבינים ביחס לאברהם אבינו, על דרך זו באברהם, שאברהם לא רצה שהמערה שבה יקבור את שרה, ובה בעתיד יהיה קבור גם הוא עצמו, ושאר האבות והאימהות, אברהם לא רצה שהשדה הזו תישאר בה איזושהי שייכות לאפרון, באופן ששמו עליה וכיוצא בזה, זה שדה שהם נתנו. אם הם נותנים את זה, זאת אומרת, יש פה את הרצון שלהם, השייכות שלהם, הרצון שלהם שייך בתוך המערה, גם כשהם נתנו אותה בחינם, אבל הרצון שלהם איזושהי זיקה קיימת כאן. לכן אברהם מאין לקחתה, אפילו שהיה יכול לזכות במערה מן הדין, וגם לא במתנת חינם, כי אם אברהם שילם את כל שוויה, ומערת המכפלה היא שייכת, היא בבעלות מלאה ומוחלטת רק לאברהם ושרה, רק לאבות ולאמהות ולבני חת, לאומות העולם, אין שום שייכות, אין שום זיקה. אם כן, במובן העמוק יותר, אנחנו מבינים מהדוגמה שרש"י מביא מדברי דוד והרבנה, לא רק אנחנו מבינים את פשט הדברים, את המשמעות הפשוטה של הדברים, אלא זה נותן לנו הבנה כללית בסיפור הכללי, מדוע אכן אברהם שילם בכסף מלא, או אנחנו לומדים פה הבנה חדשה, לקדושה אסור, לא, אברהם לא רצה שלאומות העולם יהיה איזה שייכות וזיקה כלשהי למערת המכפלה. עד כאן פשט דברי רש"י, והסבר עמוק בדברי רש"י. באות הבאה הרבי לומד היבט הלכתי שעולה מתוך דברי רש"י. בפירוש רש"י ישנם עניינים מופלאים גם הנוגעים
לשאר חלקי התורה, זה ציטוט שהרבי מביא מהשאלה הקדוש, והשאלה מציין שברש"י יש עניינים מופלאים, גם שנוגעים לא רק לחלק הפשט, אלא לחלק שאר חלקי התורה, ובענייננו על די פירושו של רש"י כאן, מתיישבת קושייה בחלק ההלכה שבתורה. עוד מעט נראה שתוספות שואל איזה שאלה על פי ניגלה, בהיבט הלכתי, ודברי רש"י כאן הם נותנים לנו ההבנה בשאלה על פי ניגלה בחלק ההלכה. הרעיון הזה שקרקע נקנית בכסף, שאפשר להעביר בעלות בין מוכר ושדה לקרקע וצורת התשלום היא על ידי כסף, מאיפה לומדים את הרעיון שכאשר משלמים בכסף אפשר להעביר בעלות ועושים קניין בקרקע? הגמרא במסכת קידושין לומדת זה מהכתוב ומהפסוק, פסוק בירמיהו, שדות בכסף יקנו. ככה מופיע בירמיהו, שדות בכסף יקנו, וכך לומדת הגמרא במסכת קידושין, קרקע נקנית בכסף, שדות בכסף יקנו. תוספות שואל על כך במסכת קידושין, הדלא הייתה מקרא דכתיב גבי אברהם, היינו שאברהם קנה את השדה בכסף מעפרון. למה הגמרא צריכה ללמוד ממה שהנביא ירמיהו אומר, שדות בכסף יקנו שקרקע נקנית בכסף? הנה יש לנו פה סיפור, קרקע, השדה של מערת המכפלה, אברהם משלם 400 שקל כסף, והשדה עוברת לידי אברהם אבינו. הנה לנו הוכחה, שדה, קרקע נקנית בכסף. למה הגמרא צריכה להביא את הדוגמה מירמיהו? עונה תוספות שם, משודדים מה, היינו יכולים לומר, אנה מילה בנחרי, שכל קניינו בכסף. לגבי נוכרי, לגבי אומות העולם, שהם הקניין היחידי שיש אצלם רק בכסף, אז לכן ביחס לאומות העולם, לכן קרקע קונים מהם בכסף. אבל יהודי בעם ישראל שיש לו צורות קניינים נוספות, אין לי עדיין הוכחה שאצל עם ישראל שדה נקנית בכסף, ולכן היינו צריכים את ההוכחה מירמיהו, שדות בכסף יקנו. זה ההסבר של התוספות, למה אכן הגמרא בקידושין לומדת את זה, רק מהפסוק מירמיהו, ולא מהפסוק שלנו כאן לגבי מערת המכפלה. אבל הרב אומר שלפי דברי רש"י, יש לנו הבנה נוספת, מדוע אכן הדבר לא נלמד מהסיפור כאן ממערת המכפלה. אבל על פי האמור, כל ההסבר שאמרנו עד כאן, בביאור דברי רש"י, השלם כל שוויה, מובן בפשטות למה לא למדו דין זה מהכתובים שלפנינו לגבי עפרון. לפי ההסבר המחודש שאמרנו כאן, מדוע אברהם אכן התעקש לשלם את כל שוויה, יש לנו הבנה נוספת בחלק ההלכה, מדוע אכן הגמרא לא למדה את הדין של קניין כסף מקניין אברהם במערת המכפלה, אלא דווקא מהפסוק בירמיהו. למה? מלבד זאת שלא היינו יודעים מילפותה מלימוד זה את עיקרו של דין קניין כסף בקרקע, היינו שהוא נקנה בשווה פרוטה, אפילו כשהקרקע שווה יותר. אומר הרבי, קודם כל יש פה עניין עקרוני, קרקע נקנית בכסף אפילו בשווה פרוטה, כלומר גם כשהקרקע היא בעלת ערך רב, ניתן לשלם מטבע של פרוטה בלבד בכסף בסכום המינימלי, ועל ידי תשלום הפרוטה השדה עוברת לרשותנו. א', זה אי אפשר ללמוד במקרה שלנו, כי כאן רואים שאברהם שילם בדווקא 400 שקל כסף, אז לא למד את העיקרון ששדה נקנה אפילו בפרוטה. לעומת זאת, מהכתוב שדות בכסף יקנו, אתה מבין? כל שדה נקנה בכל סכום כסף אפילו בשווה פרוטה. כלומר, קודם כל יש פה סיבה נוספת שאנחנו לא יכולים ללמוד מהמקרה שלנו, כי אתה לא יכול ללמוד את עיקר דין הקניין שהוא בפרוטה. מעבר לכך אומר הרבים, שהרי אברהם קנה את השדה בכסף מלא כל שוויה, אם כן לכאורה היה אפשר להבין מהמקרה שלנו, ששדה נקנה בכסף רק כאשר אתה משלם את כל השווי, ולא כאשר אתה משלם את סכום חלקי. אם נוסף לזה, כל הסיפור שלנו, כל הסיפור מדוע אברהם שילם, יש פה למעשה משמעות אחרת לגמרי. מה שאברהם נתן את הכסף השדה לעפרון, זה לא היה בשביל לקנותה על ידי זה, שהרי היה יכול ליטול מן הדין והיה קנוי לו בלה ואחי. אברהם לא בא פה לבצע באמצעות התשלום של 400 שקל כסף את עצם פעולת הקנייה, את עצם הבעלות של הקרקע, כי הקרקע והשדה הייתה באמת שייכת לו גם בלי צורת התשלום, כי מן הדין הייתה קנויה לו. אלא למה אברהם שילם בכדי שלא תהיה לעפרון שום שייכות אף שאיננה שלו כלל לשדה, ולכן מובן שאי אפשר ללמוד מכאן את הקניין כסף בקרקע, כי פה אברהם שילם לא כדי לקנות, אברהם שילם כאן כפי כל ההסבר כדי להפקיע כל שייכות ולו מינימלית ולו הכי קטנה של עפרון ובני חטא מהקרקע.
הסיפור פה זה לא סיפור של קנייה, אלא זה סיפור של הפקעת בעלות, ושהשדה שלי שייכת באופן מוחלט לאברהם, בלי שום זיקה לבני חת. אז זה לא המקרה הקלאסי, זה לא הדוגמה הרגילה של קניית שדה סתם. לעומת זאת, מה שנאמר לגבי שדות בכסף יקנו, מדובר שם אכן בירמיהו, בעניין של קניית קרקעות, גרידה בסיפור של קניית קרקעות, לכן הנושא של קניית קרקע לומדת הגמרא במסכת קידושין, בדווקא מהפסוק שדות בכסף יקנו, לא מהמקרה שלנו, כי כפי ההבנה המחודשת שרבי למד כאן, לא מדובר פה על עצם קניית השדה, אלא הפקעת כל זיקה של בעלות של אומות העולם על מערת המכפלה. אם כן, אנחנו רואים פה שמפירוש רש"י, שלכאורה עסקנו הרבה פשוטו של מיקרא, לומדים בו גם כהיבט הלכתי, היבט והחלק הנגלה. בחלק האחרון של השיחה, מביא הרבי מכל הרעיון הזה, הוראה נפלאה בוודת השם, והדברים הללו רלוונטיים במיוחד בשבוע הזה, שבוע של כינוס השלוחים העולמי. עוד חטא, עוד האחרונה, מהעניינים די יינה של תורה, יין ופנימיות, ענייני הסוד, בפירוש רש"י שלפנינו. מובא בזוהר שהמצוות צריכות להיות לא בריקנה ובמגנה. מצוות לא, פעולת המצוות הן לא נעשות מתוך ריקנות, מתוך מגנה, מתוך חינם, כי אז לא נמשך לידי המצווה רוחא דקודשא, רוח הקודש, כלומר המשכת הקדושה והאלוקות, היא לא נמשכת במצווה כאשר המצווה נעשית באופן של ריקן, באופן של חינם. מה המשמעות של מצווה בחינם? אומר הרבי, חינם זהו הסתר בלעומת זה. במצרים, כמו שנאמר, אשר נוכל במצרים חינם, ההשפעות שמגיעות ממצרים, האוכל, כביכול ההשפעות שמגיעות ממצרים מלעומת זה, הם חינם. הלעומת זה משפיע עליך ורוצה לתפוס את היהודי או לתפוס את הניצוצות בחלקו, אז הלעומת זה משפיע שפע של לעומת זה בחינם. כך בלי חשבון. אבל בקדושה זה לא עובד ככה. השפע האלוקי לא מגיע על ידי עבודות או על ידי פעולות שנעשות בלי עבודה ובלי מאמץ, אלא בדרך ממילא כחינם. אלא צריך להשתדל בי כדי קייאו תקפום חילם ובאגר שלים. צריך להתאמץ, צריך להשתדל כל אחד כפי כוחו, כפום חילם ובאגר שלים, כלומר במקום שלם, במקום שיש בו עבודה ויגיעה, שם נמשכת הקדושה, שם יש את המשכה האלוקית. וזהו מה שמפרש רש"י שאברהם אמר, אשלם כל שוויה. וכן דוד אמר לארבנה בכסף מלא, והמשך הדברים, כי לא אשא ואעלות עולה חינם. הרבי לוקח פה את המשמעות, מה שדוד ביקש ודווקא לשלם בקניית המקום הגורל שבו יעשה בית המקדש, למשמעות הרחבה של כל יהודי בעבודת השם שלו. ככה התנהג גם כן אברהם במצוות גמילות חסדים, שקיימה באופן של השתדל לבי באגר שלים. ככה גם כן אברהם בעבודתו, הוא דרש גם כאשר הוא נתן להם, לאורחים שלו נתן אוכל, אברהם דרש שהם ישלמו עליו, ושהם ישלמו על האוכל. אברהם לא רצה שההשפעות שלו יהיו באופן של חינם במתנה, בריקנות, אלא באגר שלים בצורה שלמה, ואז אכן ההשפעה תהיה רצויה. וההוראה מזה, בעבודה הרוחנית של כל אחד ואחת מבני ישראל, מה אנחנו לומדים עוד מהנהגתם של אברהם ודוד המלך? כל אחד גם הוא עניינו לברר ולזכך על ידי עבודתו בתורה במצוות את המקום שבו הוא נמצא. כמו שאברהם רכש שטח מערת המכפלה והעביר אותה לרשותו, דוד המלך רכש את הגורן ובגורן הזה בנה מזבח ועשה את עבודתו. כל יהודי כביכול גם כן רוכש שטח, רוכש מקום, כלומר הוא מעביר מקום גשמי לבעלות הקדושה, שכל מקום שבו הוא נמצא הוא כביכול רוכש אותו, שהוא לבדו יהדות, רוחניות וקדושה יהיה בעל הבית שם. הכוונה בזה שיהיה קנוי לו, אתה מעביר את המקום שאיתו אתה עוסק חפציך וענייניך בעולם, אתה מקנה אותם, מעביר אותם לרשותך על ידי דיוק בתשלומים ובעבודה ובהשתדלות, ולא בריקנה ומגנה. כדי להעביר עניין מלעומת זה או מעיני העולם לקדושה, הדברים האלה, אנחנו קונים את השטח, קונים את המקום, מעבירים את הבעלות על ידי עבודה ויגיעה, השתדלות ועבודה, לא אבל כמתנת חינם. שלא יאמר האדם בליבו, מכיוון שכישרונותיי טובים בטבעם, והרי התורה ניתנה לי במתנה. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל במתנה. יש לי כישרונות מרובים, אני יכול להיות גדול בתורה ולהיות מחובר לתורה בלי יגיעה ומאמץ.
או לגבי קיום המצוות, הוא יכול לומר, נקה לי לקיים את המצוות, כי הנפש הבעמית ויצר הרע אינם מעלימים כל כך, ולכן כל עניין היגיעה והעבודה היא ממני ועלה, ממני ועלה. אדם יכול לומר, ברוך השם זכיתי בתורה או בכישונות נעלים, ואני יכול ללמוד תורה בלי יגיעה ולהיות מרוצה מכך. אדם יכול לומר לעצמו, אני נמצא ברוך השם במדרגה נעלית, היצר הרע הנפש הבעמית לא מטרידים אותי, אני יכול לקיים מצוות בלי מאמץ ולהיות שמח שאולי זוהי דרך העבודה הרצויה. על זה באה ההוראה מאברהם בפרשתנו ומדוד המלך בדברי הימים, שהם לא רצו לקנות בחינם גם את חלקה המגיע, ושהיו יכולים ליטול בנקל, אלא נתנו עבורו כל שוויה. הם לא רצו לקחת דבר ולהעביר אותם לרשותם באופן של חינם, באופן של מתנה, למרות שהם היו זכאים לכך. אברהם ודוד אמרו, אנחנו לא מעבירים את ענייני העולם לרשותנו בחינם ללא עבודה והגיעה, אלא אנחנו משלמים בכסף מלא, אנחנו מתייגעים ומתאמצים, ועל ידי ההגיעה והעבודה אנחנו נעביר את ענייני העולם לרשותנו. היינו, שגם מישהו יכול ללמוד תורה ולקיים את המצוות, בלא עמל ועבודה, אומר אבי, לא זו התכלית. בכל זאת, בכדי לברר את חלקו בעולם, בכדי שיצא לגמרי מתחת ממשלת הקליפה, וחלקך בעולם יהיה שייך רק לקדוש ברוך הוא, יהיה דירה לא יתברך, אם אתה רוצה שיהיה דירה, שהקדוש ברוך הוא ישכון בו בתכלית, ולא יהיה שום שייכות לעיני העולם, לקליפה, לסתרה אחת, לעיני העולם, ללאום הזה, לחלקך בעולם, הוא דווקא על ידי השתדלות עבודה והגיעה, ועל ידי התשלום בכסף מלא, עבודה והגיעה, דווקא כך עושים דירה לבורא יתברך, ועל ידי זה מגיעים לבחינת 400 שקל כסף עובר לסוחר, רבי מביא מהזוהר, שזה מדרגה וגילוי רוחני נעלה ביותר, תף אלמין דה כיסופין, 400 עולמות של כיסופין של גילויים נעלים, דירת דה צדיקאיה לאלמה דעתי, התגלות של הצדיקים, דירה של הצדיקים לעולם הבא, שזה התגלות בחינת סובב כל עולמין, לבעמך כולם צדיקים, כלומר כאשר אכן יהודי זוכה ועובד את עבודתו בהגיעה או בעבודה או משלם מה שנקרא בכסף מלא, כלומר עבודה והגיעה נותן את כל כוחותיו, אז אכן הוא זוכה, הוא פועל את הדירה לא יתברך ויזכה לגילויים הכי נעלים תכף ומיד ממש. שיחה נפלאה, עשרות טובות.